איפה הסיגרות? רגע, סיגרות וקח את... כן, עזוב, אמרתי לך מנטה. עזוב, קח את האדום, נו. לא לוקח אדום, אז קח אחד אדום, אחד מהם. לא, אני לוקח מה שאני אוהב, אני לא לוקח מה שאני נותן לי. תן לי עוד אחד כחול. 2 אדום. קח 2 אדום, נו. זה תשובה. תן 2 כחול. 2 כחול. לא, עזוב. לא משלם. יאללה. לא משלם. לא שבע, כחול, כחול. למה? כחול זה כחול. כחול. מחר נקרא אדום, ירוק, מה שאתה עושה. גם שיהיה, אתה נוכל. אני? אתה נוכל. למה נוכל? אין לי וסת, זה כחול. מה להביא לך? אין לי וסת, מה זה זה? מה אין לך? וסת? מה זה אומר? אדום, תהיה כחול, כי כחול זה הזל עומד. הזל שלי יעמוד. מהאורביט? אורביט. אולי אני גם מנסה. אל תלדל, שלך עומד כל הזמן. לא, תהיה בראשו שלך עומד. לא, אל תבלבל את המוח. שלך עומד בלי הפסקה. טוב, כך. זה שמאוד מגיע. אני לא משלם. אל תשלם, מה? יש סיגריות. טוב. תהיה כחול. שני כחולים. פרלמנט אדום? זה שמה. זה 100. זה בסדר. נו. שני כחולים, נגד ישראל, אל תיתן לי וסת. אדום זה 100. כך. זה שמה, דם תשובה. אין סבב שם תשובה. מה? לא הבנתי, מה אתה רוצה? כחול! הבאתי לך פרלמנט כחול, לא אדום, מה אתה רוצה? זה דסת, אני לא אוכל דסת. זה פה אחד, זהו, אמרנו לך. אורביט אדום, לא הבנתי אותך. זהו, הבנת? עכשיו שאתה רוצה לך דסת. זה גם הוצאתי חודש. כמה? עד שאל. כמה? 23,000 שקל. מה עשית איתם? לא יודע, פתאום, חברת האשראי, נו. אומרת לי, אני מתצא להם, 600 שקל פלוס. אמרתי, מה? 23,000, 600 שקל. על מה הלך הכסף? נשאר לך פירוט, בדואר, מחר אני אלך לדבר היום. יש לך דואר פה, תשתה, לפי פירוט, אם הגיעו. על הבחורות, אתה גם משלם באשראי? תראה לך, 23,000, בלי בחורות, בלי מוניות, בלי מסעדות, 23,000. תראו לי אמרי. אולי מישהו גנב לך את הכרטיס אשראי. אח שלי, אמרתי לאח שלי, תטפל במצב, בדיון שלה, אומר להם, תנו לי פירוט. איזה חשבון, איזה שפח חשבון, איזה רחוב, איזה בנק, איזה סניף. עכשיו הוא אמר להם, כמה פעמים, לא פעם אחת. עכשיו הוא אמר להם, נשבר לי בכם, גנבו לי את הכרטיס. אני מודה בזה הרגע שגנבו לי את הכרטיס, זהו. אין לכם, אני שוב אציג לכם. גנבו לי את הכרטיס. השתיק אותנו לגמרי. אמרו לו, גנבו לי את הכרטיס, זהו, נגמר החשבון. נגמר העצם. ביטל את הכרטיס על המקום. עכשיו אני אכנס לשער. ביטל את הכרטיס על המקום. לא עשה בחשבון. לא עשה את זה בחשבון. זהו. סגר להם את הפה ואת הראש. זהו? זהו, גמרנו. אין לי כרטיס אשראי, אין לי חשבון, אין לי כלום.